אני אינני חושב את עצמי לצייר לאומי או לא לאומי. אני אוהב לצייר את מה שמתרחש בליבי. ואם בליבי זה ארץ ישראל, אם בליבי ישנם שורשים של ארץ ישראל, הם יוצאים, הם מביאים את הדבר הזה. אומן הוא אומן. זה מה שהוא עושה, זה מה שיוצא מקרבו. ומה הוא יוצא מקרבו? יוצא מקרבו זה מה שהוא נמצא בארץ מולדתו הוא. פנים רבות ליצירתו של משה קסטל על תקופותיה השונות, אבל בתוך הניגודים תמצא אחדות, מעין קו מקשר המוביל תמיד אל קור המחצבת. מי כיוון את צעדיו של קסטל אל המקורות הקדומים? ירושלים בשבילי היום ילדות, רקע לחומר ולצבע שאני שם על הבת. כאן חקוקים הציורים שלי, בתוך האבן, בחרצים, בפצעים, פצעים של כל דורות שהיו מזמן דוד ועד היום. איפה שאני לא אהיה, ואיפה שאני לא אלך, ובכל מקום שאני יושב ועובד, זה נמצא מתחת לראשי. פריז הייתה לי באופן מיוחד קרש קפיצה לעצמיות שלי. עיר האורות לא השכיחה מליבו את קסמי המזרח. הוא היה ונשאר הנער מירושלים. הראיתי את זה למבקר אמנות, ששמו ולדמר ז'ורז', ואמרתי לו, ציירתי בחורות צרפתיות. אז הוא מסתכל ואומר, זה לא בחורות צרפתיות, זה בחורות ירושלמיות. אמרתי לו, למה? אתה לא תוכל לצייר אף פעם צרפתיות. בחייך, כי הנשמה שלך, הרוח שלך, היא ירושלמית. שנה אחרי שבאתי לפריז, נמשכתי כבר לירושלים. שנה. אני הייתי אז בן 17-18. וכבר התחלתי לצייר נוסטלגיה על ירושלים, על החיים בירושלים. היינו הולכים עם אמא ועם כל המשפחה לוואדי סילואן, מעיינות פנטסטיים, לוקחים אבטיחים, כל מיני פירות, שמים אותם בתוך הנחל, וזה מקרר את הפירות, ויושבים ואוכלים. ערבים ויהודים ישבו יחד ונהנו מהטבע, וזה נשאר בזיכרוני. גם היום מרבה קסטל לפקוד את נופי הילדות. הגגויים על ארץ ישראל, אלה הם הציורים שאני קורא אותם התחלת התקופה שלי באמנות. טעות היא בידי אנשים שאומרים שהציונות התחילה מהעלייה הראשונה. העלייה הראשונה הייתה עליית ספרד לארץ ישראל. משפחת קסטל הגיעה לעזה לפני כ-500 שנה. מעזה עברו לחברון. לבסוף אבי עבר מחברון לירושלים.
אני נולדתי בירושלים, בשכונת הבוחרים. הבית שבו אני נולדתי היה בסוף השכונה. מאחרי הבית היו סלעים והרים, הר הצופים והרי יהודה. כל התנך, אברהם, יצחק, יעקב, כולם, הם היו שם מאחרי הבית שלי על ההר, בתוך הסלעים האלה, בתוך הרי יהודה. גדלתי כעץ זית שגדל בארץ, שאינו יודע מסביבו שום דבר אלא רק הוא. שורשי. הבן החמישי למשפחה ספרדית רבת יוחסין. שכונותיה של ירושלים אינן כשהיו, אבל ירושלים ממשיכה לחיות בציורים שצייר קסטל כנער צעיר. אלה הם הרגשות, אתה לא יכול להשתחרר מהם. אלה הרגשות שהם פנימיים, שהם, שאתה לא יכול להשתחרר מאותם הרגשות שהיו לך בילדותך. אתה לא יכול להגיד, היום אני רוצה להשתחרר מהילדות, אתה לא יכול. זה טבוע בדמך, אין דבר אחר. אתה לא יכול להיות אחרת, אתה לא יכול להיות מישהו אחר. אם אתה נאמן לעצמך, נאמן ממש. שלא כמו הציירים מן הזרם האוריינטליסטי שבאו לארץ ישראל ונשבו בקסמיה, נטוע קסטל בתוככי ירושלים. ימין משה ומשכנות שעננים. כאן גרו ההורים, הרב יהודה קסטל ורעייתו רחל, כשעקרו מחברון לירושלים. כאן נולדה ביתם הבכירה מזל. השכונה הזאת הייתה השכונה הראשונה שנבנתה מחוץ לחומות. כאן השתכנו בני עדות שונות. וכולם גרו אחד על יד השני, בשכנות יוצאת מן הכלל. הרב יהודה קסטל, מצאצאי הפייטנים של תור הזהב בספרד, נולד בחברון. הוא היה מורה, שליח ציבור, סופר סתם, מקובל, מצייר ורוקם פרוחות. איש אשכולות. האם אין אלה הלוויים הפוסעים שורות שורות בחצר המקדש? אותיות וסמלים קדושים, גבילי קלף מצהיבים, שלל צבעים רקמה, היו חלק בלתי נפרד מילדותו, והם שווים ומשתקפים גם ביצירה שלו. אגב, אבא שלי היה חזן. הוא הכניס אותי לשיר חזנות. בגיל של 10-12 שרתי יחד איתו ונעשיתי חזן משנה. אתה יכול לחיות 100 שנה ו-200 שנה אפילו. כל מה שאתה תיצור בחיים זה מילדותך. שגל כל ימי חייו צייר את ילדותו, את בית אבא, את הויטבסק שלו. לי, ירושלים, זה הויטבסק שלי. לא מפני שאני מצייר את הנופים של ירושלים, אלא אני מצייר את ירושלים של מעלה, את הנשמה של ירושלים. זה אצלי ירושלים.
אמנם אותיות מתפתלות, אולם האין זה האור הנוגע מבין אבני ירושלים? הנה בת שבע, ציירו אותה כל הציירים. צייר אותה רמברנד הגאון, אבל הוא צייר אותה כמו הולנדית. טיציאן, ורונז, ציירו אותם כמו וניציאנית. בת שבע שלי חקוקה בתוך האבן הירושלמית. זאת היא בת שבע שלי. בגיל 13 נכנסתי לבית ספר בצלאל של פרופסור שץ. למדנו ציור, אבל הציור הזה היה התחלה. בוריס שץ מתייחס לאומנות כאל מלאכת קודש. אם תעזבני יום, אעזבך יומיים, משנן הפרופסור לתלמידיו, ומשנתו מלווה את קסטל עד היום הזה. לירושלים מגיעים הדי זרמים חדשים, שמות כמו אימפרסיוניזם, פוביזם, קוביזם ואקספרסיוניזם. כשגמרתי את בצלאל, נפגשתי עם מורה שמאוד אהבתי אותו, שמו בן דוד. הוא אמר לי, קסטל, אתה מוכרח לנסוע לפריז. הגעתי למצב ממש שחליתי וקיבלתי חום גבוה, שכבתי במצב אנוש. אמי אמרה לאבי, תן לו לנסוע, הוא חולה, הוא משוגע לפריז, תן לו לנסוע. בסוף נתנו לי לנסוע. נסעתי. נסעתי ממחלקה רביעית, אולי חמישית. נסעתי באונייה לביירות, ומביירות נסע לקפריסין, מקפריסין לפריז. בדרך הייתי, שכבתי עם חמורים ועם סוסים, שעמדו על ראשי, ולא ידעתי מה לעשות, כי סבלתי נורא. פתאום בא אליי ידיד שהיה באונייה, ואמר לי, למה לך לשכב על האונייה בצורה כזאת? בוא על הסיפון, תשכב ותהנה מהאוויר. עזבתי את החמורים והסוסים ועליתי למעלה על הסיפון. לפריז הגעתי עם תלבושת של אומן ממדרגה ראשונה. כובע כזה שחור, עם עניבה שחורה, פנטסטי. חשבתי זה, ככה זה עם האומנים. אחרי כמה שבועות עזבתי את כל התלבושת הזאת ונעשיתי קלושר. תלבושת פשוטה, והוצאתי את העניבה, הוצאתי את הכובע. הלכתי לקפה דום, הלכתי לקפה רוטון, ושם ראיתי מה זה ציירים. זאת הייתה תקופה, בהתחלה קשה מאוד, אבל מעניינת, מפרכת. עבודת באתי כדי להרוויח את הלחם, ועבודת ערב, ציור באקדמי שמיר. כמה שנים זה נמשך? שנתיים בערך. לא רק האקול דה פארי מעניין את קסטל. הלכתי ללובר, למוזיאום לובר, ולמדתי וראיתי את הציירים הגדולים, את רמברנט, את ולסקס, את דלה קרואה, את קורבה,
והתחלתי להעתיק את התמונות במוזיאום כדי ללמוד את הטכניקה, את הנחת הצבע על הבד כמו שהם הניחו. רציתי לדעת איך הם הניחו, איך הם עבדו. כל מעייני היה איך הם עבדו. לאט לאט הגעתי למצב להרגיש שהאמנות היא איננה סיפורית, אלא האמנות היא חומרית. החומר הוא העיקר. איך אתה שם את הצבע על הבד, איך אתה מערבב את הצבע, ואיך אתה שם את השכבות על התמונה. אלה הם העיקר העיקרים. הייתי בפריז 14 שנה. במשך 14 שנה אלה באתי לארץ פעמיים לביקור. זה היה ב-34 וב-36. ב-36 הבאתי את הציורים של אקול דה פארי. זאת הייתה תערוכה הראשונה בארץ שראו אומנות של אקול דה פארי. יצירותיהם של ידידיו סוטן, שגל, קיסלינג ואחרים הפתיעו וריגשו את ציירי הארץ. לקחתי על עצמי ללמד כמה ציירים שהיום ידועי שם בארץ, ולימדתי אותם איך לשים צבע על הבד, איך מערבבים צבע, איך שמים את השכבות הראשונות, השניות, השלישיות, עד האחרונות, לאט לאט. קסטל מפליא להשתמש בצבע. הוא בקי בכל רזי החומר. כבר בעבודות מוקדמות אלה ניתן לחוש במה שעתיד לאפיין את יצירתו בכל תקופותיה, אור זוהר מבעד לשכבות הצבע. פריס אינה עוד מקום בטוח. רעמי מלחמת העולם השנייה הולכים וקרבים. ב-1940 באתי לארץ, רציתי לנסוע לחברון. אבל לחברון אי אפשר היה לנסוע. כי אחרי שמשפחות רבות נהרגו שם, כן, משפחת סלונים וכל כמה הרבה רבנים, הדוד שלי, הרב מאיר קסטל, אז כל היהודים עזבו את חברון ואי אפשר היה לבוא לחברון. מצאתי מחסה או מקום יפה בצפת. נכנסתי לבית עתיק מאוד בצפת העתיקה של הספרדים, כן, לקחתי לי דירה יפה, ושמה, בתוך הדירה הזאת, חייתי. התכלת הצפתית המיוחדת, זו שבשמיים, וזו שמעל קירות הבתים הנמוכים המסוידים בכחול. לחש תפילות, ריח משקר של שיחי יסמין. כשאני באתי לצפת, התבודדתי. לאט לאט, חזרו אליי הזיכרונות מילדות. צפת, עיר הקבלה. צפת של הארי הקדוש, של רבי יוסף קארו. מזמורי תפילה בנוסח ספרד ובנוסח אשכנז מתערבבים כאן זה בזה. אפלוליותם הירוקה של בתי המדרש, נוגה כתיפה של פרוחות עתיקות יומין, תקופת האינטריירים. זיכרונות רבים יש לי מבית אבא. אני זוכר איך שאבא היה עולה על דוכן, ואני הילד הצעיר הייתי על ידו ועוזר לו. הדמות הזאת, למשל, זה מאוד מזכיר לי דמות של אבא. בפריז ציירתי זיכרונות מילדות, זה היה אופן אחר. ושם, בצפת, התחלתי לצייר זיכרונות ילדות, זה היה יותר ריאלי, כי התקרבתי לארץ. הייתי הולך לבתי כנסת בכל יום שבת, בכל יום חג. כל אנשי צפת כל כך אהבו אותי והכירו אותי, כשהייתי הולך לשוק, היו שואלים אותי, שלום וילה, מה שלומך? אני מתפלל,
על הדלת שלי למעלה היה כתוב וילה קסטל. אז הם חשבו וילה זה שם הפרטי שלי. זה הייתה רק תקופה של כמה שנים. שם בצפת של המקובלים נולדה היצירה מחפשי המשיח, יצירה שהוצגה בביאנלה של ונציה ב-1948. היצירה היחידה של אומן ישראלי הכלולה באוסף הקבע של הוותיקן. הייתי בודד לגמרי. בחופש באתי לתל אביב ליום יומיים, ואיזו יפיפייה נחמדת אחת סחבה אותי למסיבה. ושם הכרתי את בילה, והזמנתי אותה לרקוד. כשאני רקדתי איתה, אז אני אומר לה, את כמו מיניאטורה פרסית. אז היא נעלבה נורא. מיניאטורה פרסית, מה זאת אומרת? ואני, בשבילי זה היה מחמאה גדולה. מיניאטורה פרסית, פנטסטית כזאת. הסיפורים והאגדות שספג בילדותו. תקופת המגילות של קסטל. דמויות מסוגננות המתקשרות בקשר חדש ישן לפסיפסים בבית אלפא ולציורים שבדור האירופוס. דמויות סמלים, צבעוניות מזרחית מפוארת, סיפורי האבות, הניסים והישועות קורמים צורה על הנייר, הבד וטבלאות הזכוכית, בדרכים עתיקות חדשות. מרדכי על הסוס, דף ממגילת אסתר. עקדת יצחק. רוחו הסוערת דוחפת אותו להיות בשנת 48 בין מנהיגי המהפכה האומנותית הרדיקלית, זו שעתידה להיקרא אופקים חדשים, תנועה המציינת תחילת תקופה חדשה בתולדות הציור בישראל. כל התערוכות שהיו באגודת הציירים לא מצאו חן בעיניי. יום אחד אני הלכתי לאספה הכללית, דיברו דברים נוראים ואיומים אחד על השני, ואני אמרתי, פה לא מקומי. קמתי ואמרתי, אני עוזב את אגודת הציירים ומי לאדוני אליי, ויצאתי. יצאתי, אני יוצא מאגודת הציירים. והלכתי לכסית. ואחריי באו עוד כמה ציירים שלא אהבו את הדרך הזאת של, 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 של אגודת הציירים. וישבנו שם, בכסית, ואני לקחתי נייר, נייר של קסית, וכתבתי על, על הנייר שאנחנו עוזבים את אגודת הציירים ויוצרים קבוצה חדשה. והחתמתי את כל המסובים שישבו על ידי. ואני אחר כך לקחתי את זה והחתמתי עוד שניים, שלושה ציירים אחרים. אמנם אני אומר עוד הפעם, לא כל הקבוצה מאור אחד, כן? לא כל הקבוצה היא שאפו לאיזה דבר אחד רק, אבל השאיפה היחידה, הטובה ביותר, החשובה ביותר שהם רצו כולם יחד, זה לא לדרוך על מקום אחד.
להתקדם, לעשות משהו חדש, ועוד פעם דבר שהוא נוגע לך ושייך לך ולא שייך לאחרים. התשוקה להתחדשות מתמדת ולשחרור מכבלי מוסכמות מביאה להעמקה במקורות הנשכחים של אומנות עמי קדם. זה לא תמונה אבסטרקטית, אם כי היא נראית כאבסטרקטית, אבל יש בה אותיות, צורות, כתב. אומנות המזרח היא בנויה על נגטיב ופוזיטיב. בתחילת שנות ה-50 נוסע קסטל לארצות הברית. אם אתה נקלעת לפריז, לאמריקה או לארץ אחרת, אתה זר שם. אתה לומד את התרבות שלהם, את הטכניקה שלהם, את תפיסת העולם שלהם, אבל אתה לא יכול לעשות דבר אחר מאשר פנימיותך. המקצב של אמריקה מוסיף ומחדד את רגישותו האומנותית למקצבי הצבעים והצורות במרחב. כל התקופה הזאת של הללויה, בתערוכה הגדולה שלי שהייתה במוזיאום תל אביב, כל הקומה למעלה, קראו לזה אבסטרקט, אבל זה לא אבסטרקט. מפני שזה היה קשור עם משהו. מה זה אבסטרקט? אבסטרקט זה דבר שלא קשור עם שום דבר. ככל שקסטל פורץ את גבולות התיאור המוחשי, ככל שהוא סופג מרוחם של התמורות והתהליכים המתחוללים באומנות בעולם, כך הוא מתקרב קרבה עמוקה יותר ויותר אל המקורות העבריים. המיסטיקה ישנה בתוכי. אתה לא יכול לקום יום בהיר אחד ולהגיד, היום אני רוצה לעשות תמונה מיסטית, היום אני רוצה לעשות XY. לא. אתה עובד ואתה נותן את זה מה שיש בתוכך. המיסטיציזם היהודי הקבלי מוליך ליצירת מטאפיזיקה של צורה, של צבע ושל חומר. סמלים קליגרפיים, אותיות שמורשת הדורות העניקה להן משמעות מגית, הופכים ביצירת קסטל לאלמנטים בעלי משמעות חדשנית מובהקת. יש לי אטליה בפריז, יש לי אטליה בניו יורק. אני נוסע לכל מקום כדי להתרענן, אבל הנשמה שלך היא תמיד באותו מקום שאתה צמחת. חריטות וסריטות בתוך החומר, שקעים, צלקות, הגבהות והבלטות, כל אלה יוצרים על פני הבד תחושה של מרחבים לא נודעים. אני רואה את ניו יורק עם המגדלים הגדולים שמשתקפים דרך חלוני. אני מביט, אני רואה, מה זה? זה לא מגדלים של ניו יורק, זה החומות, חומות ירושלים, אני מצייר שם. ואלה הם החומות של ירושלים. הערפל וגוני הסתיו הרכים מוסיפים נופך משלהם לאושר הצבעוני של עולמו. אני לא שייך לשום אסכולה בעולם. יצירתו שסימנים מובהקים בה של שבט, עם וארץ הופכת להיות מקשה נאמנה של ציור עברי מקורי, ועם זאת חלק מן האומנות העולמית. כותב המשורר אמיר גלבוע. ביתו בישראל מוקף החומה, עטור דקלים ושיחי שושן. בבית סטודיו מרווח, עטור תמונות מכל תקופות יצירתו.
כל תקופה ותקופה, אחרי שאני ממצא אותה, אני רואה שאין לי מה להגיד יותר. אני ממשיך הלאה, מחפש, מחפש, מוצא. פיקאסו אמר, הוא לא מחפש, הוא רק מוצא. אני לדבוני הגדול מחפש וגם מוצא. לשיא החיפושים האומנותיים הגיע ביצירות בתחילת שנות ה-50, בתקופה המכונה תקופת הבזלת. הרצון הבלתי נדלה לחפש אחרי אמצעי ביטוי חדשים הביאו לניסיונות מתמידים למסור על פני הבד השטוח את תחושת התלת מימדיות. זה היה בנופי הגליל. וראיתי שם בזלת, אמרתי, כך אני צריך לעבוד, בזלת, אדמה. אני צריך להיות קשור לאדמה, לאבן הישראלית. בין חורבות בית הכנסת העתיק מן המאה השלישית שבקורזין, נפלה החלטה לקחת את אבני הבזלת, לעצב אותן ולהפוך אותן לאומנות בטכניקה חדשה וחדשנית. מחומר כהה ואטום, סלעי געש, זירומי לבה קפואים מתקופות גיאולוגיות קדומות, יצר האומן צורת התבטאות מונומנטלית וחגיגית כהסטלות האשוריות והשומריות, אך בניגוד להן, קורנת צבע, שופעת חיות וחום. זה כבר 25-30 שנה שאני עובד בבזלת. בזלת שהיא שייכת לאדמת ישראל. מאחתי את הבזלת והכנסתי את זה לתוך הבד. ועל ידי הבזלת הגעתי למצב שאני יכול להביע את רוחי. ליצור צורות חדשות משל עצמי שתבטנה את המראות והחזיונות שעליהם מפליג דמיוני. טקסטורה ברלייף כמו שיצרו אבות אבותיי. שלוש תקופות בבזלת. הקוניפורם, התקופה השומרית ולאחרונה הציור המשולב. יום אחד הבאתי תמונה גדולה לתערוכה של ריאליטי נובל. והציירים לפני פתיחת התערוכה, זה היה בברניסאז', ניגשו לתמונה והביטו על התמונה ואמרו, "Oh, this is certain דריאבש." אני לא הבנתי מה זאת אומרת דריאבש. זאת אומרת שזה משהו אשורי, משהו, זה דבר חדש. מאז הבנתי שאני בדרך הנכונה. הגעתי לתקופה היפה ביותר בחיים שלי. לא בגלל טכניקות סתם, אלא בגלל זה שאני רציתי להגיע אל האומנות השומרית. אני רציתי להגיע אל הסטלות הגדולות של אברהם אבינו, ואני ינקתי מאותה התקופה. זאת, לפי דעתי, התחלת האומנות הישראלית. הרעיון להשתמש בחומרים חדשים העסיק אומנים רבים מאז ומתמיד, אבל איש מעולם לא צייר בחומר הבזלת. פריס מקבלת אותו בתשואות. בתערוכה בגלרי פליקר. היה קהל ענקי והביטו על התמונות כאילו שזה בא מהירח. ולא ידעו מאין זה בא ואיך זה אני עבדתי בבזלת שהיא משהו חדש לגמרי. לגמרי חדש. כשאני באתי עם אשתי לתערוכה, אני נדהמתי, קהל ענקי עמד בחוץ
וכל הציירים, ציירים גדולים, חשובים בפריז, מחאו לי כפיים. ואני הייתי ממש נמס הייתי. היה צייר אחד שטלפן אליי ואמר לי, קסטל, אני הייתי בתערוכה ואני ראיתי חומר אופק, שהוא לא אומר שום דבר, והוא מלא חיים, מלא צבעים, מלא שקיפות. איך השגת את השקיפות הזאת? אמרתי לו, חבר יקר, אתה צייר, בטלפון, אתה צייר, אתה יכול להגיע לזה בכל דרך שאתה רוצה. קח זפת מהכביש, שים את זה לבד, אם תשים את הנשמה שלך ואת הרוח שלך בבד הזה, זה יצא. אם יש לך רוח בזה, אם יש לך נשמה. אם בציור באמנות באים ראש ולב יחד, זאת היא האמנות הטובה ביותר. זהו רמברנט, זהו ולסקס, זה דלקרואה, זה קורבה, זה כל הציירים הטובים ביותר עד היום הזה. אם תראה רק רגש, לא טוב. אם תראה שכל, זה גם כן לא טוב. שני הדברים יחד מוכרחים ללכת במזוג אחד, ואז אתה מוצא פריחה של האמנות שתהיה איזה תקופה שהיא עד היום הזה. לקראת אמצע שנות ה-60, שוב אין פני הבד מחורצים ופצועים. מעתה ואילך יש בציוריו עם רב, תהלוכות ניצחון, צבאות מתגודדים, המנונות וטקסים מסתוריים מהיסטוריה רחוקה וקרובה. כשאני מצייר תמונה גדולה, ציור גדול, קיר גדול, אני עובר ועובד על הרבה סקיצות. סקיצות ברישום, סקיצות בחומר, עד שאני מגיע לשלמות. ואחרי שאני גומר את הסקיצות, אני ניגש לתמונה הגדולה, לגמרי באופן חופשי, ושוכח את כל הסקיצות שעשיתי. כך גם עבד קסטל במשך שנתיים, גם על כותל תהילה לירושלים, יצירה מונומנטלית במשכן נשיאי ישראל. ציור הבזלת גדול הממדים, שיר תהילה לירושלים בכנסת ישראל. בשנת 1974, תערוכה רטרוספקטיבית ראשונה של יצירות הבזלת במוזיאון תל אביב. עשרות אלפים נערו לתערוכה, שאליה כונסו ציורים מרחבי העולם, מתייד גלרי בלונדון, מהמוזיאון לאמנות מודרנית בניו יורק וממוזיאונים אחרים. והיום הצעירים, רוב הצעירים, אני לא אומר כל הצעירים, אבל רוב הצעירים, עושים מיד תערוכות פה ושם, ומי מי, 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 מי נמצא אחריהם? מי נמצא אחריהם? אלה שרוצים לעשות אותם לבינלאומיים. מה זה בינלאומיים? אי אפשר. בשביל להיות בינלאומי אתה צריך קודם להיות ישראלי. תהיה קודם ישראלי שלך, ארץ שלך, אדמה שלך, תצמח מהאדמה. כל יוצר אמיתי בעולם נולד עם המטען שלו. פיקאסו עבד וחי כל ימיו בצרפת, אבל הוא נשאר צייר ספרדי ולא צרפתי. כך גם הציירים מירו ודלי, רושנברג, רוטקו, למרות שהם הושפעו ולמדו בצרפת, כולם נשארו אמריקאים טהורים. פולוק בא לפריז, למד, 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 לבסוף בא לאמריקה ויצא מתוך נשמתו ציור אמריקאי, כי זה מקור מחצבתו. אין דרך אחרת. המשורר שאול צ'רניחובסקי כתב, האדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו. האומנות הישראלית המקורית, אומר קסטל, תיווצר על ידי אומן ששורשיו עמוקים באדמת המולדת.
אתה לא יכול לקום מחר ולהגיד, אני רוצה להיות צייר ישראלי. לא נכון. אתה צריך להיות דור בארץ, בתוך אדמה הזאת. ירושלים נמצאת בתוך דמי. אתה לא תוציא אותה ואלוהים לא יוציא אותה. זה הכל. היום כבעבר עומד קסטל בפני הבעייתיות של החומר, הצורה והצבע בשתי התקופות הגדולות בחייו. הגעגועים לימי הילדות, בית אבא ואהבת הארץ, ובשנייה, הדרך לחשיפת שורשי האומנות הישראלית כתולדות העם מימי התנ"ך. בשנים האחרונות מוצא עצמו קסטל מסתגר יותר ויותר בסטודיו שלו. אין לי מספיק זמן כדי שאוכל למסור באמנות שלי את כל מה שאני רוצה לתת. אין זמן. אז מה אני אלך להתעסק בכל מיני דברים? חבל על הזמן. הזמן יקר. ליצור, לעבוד, להביע את עצמך. כשאתה יוצר ואתה יושב על יד הבד ואתה מסיח את עצמך עם הבד, מסיח. ואתה מדבר עם הבד. אתה, איך להגיד לך, אתה קשור עם הבד, קשור לגמרי. ואתה נמצא כל כך קרוב עם כל מה שאתה עושה, אז אתה לא יכול לראות שום דבר אחר, רק זה. וזה עולמך. וזה ממלא אותך לגמרי, עד הסוף. מה אתה צריך יותר מזה?